לחמתי בכמה מלחמות, כמה מבצעים, ואני שומע את הגברת המכובדת הזאת, שאומרת דברים שהם לא נכונים, ואני אסביר לך. אתם מדברים פה על הנכים חדשים, שאתם בינתיים הנכים שיושבים פה, ועוד עשרות מופקרים, מופקרים, אני מדבר עליי, אוקיי? עליי, עליו. מופקרים, וסליחה שאני אומר את זה בצורה כזאת בוטה, הדם שלנו, שהדם הנפשי, זה על כל אחד שאמור לטפל. אני אתן לך דוגמה, אני הפכתי להיות אלכוהוליסט. אני הפכתי להיות עני, עני, בחובות של למעלה מ-800,000 שקל. אני מעוקן מכל הכיוונים, אני את האישה הזאת כמעט הרגתי כמה פעם בידיים שלי, מתוך שינה. אני משתין בלילה, אני מפחד, אני לא ישן בחדר. אם אני לא שותה בקבוק הרק ביום, אני לא עולה לישון. לא עולה לישון, אין סיכוי. את דברת איתי, סליחה שאני מוצא את זה עליך, אבל את דברת איתי, אני שנה וחצי מחכה לרכש שירות, שנה וחצי להלוואה, לסגור את החובות, למה אני צריך לעשות פשיטת רגל? פשיטת רגל אני אמור לעשות, מתחנן שנה וחצי, הנה ידע, שנה וחצי, מחכה להלוואה 60,000 שקל לעשות פשיטת רגל, למה לא תיקחו את האחריות הזאת, כל אחד ואחד מכם, תוציא אותי ואותו ואותו, מכל הזבל שנכנסנו לה בתקופה הזאת, שאני נלחם כל יום, אני מרביץ לה מתוך שינה, אני משתין בלילות, תבינו, את מדברת איתי על אנשים חדשים? אני RPG עובר לי בראש עכשיו, עכשיו אני מדבר איתכם, RPG יריות, אני בתוך הדיני נלחם, אני בתוך הדיני מריח את הריח של הגופות! אני אוסף את הפצועים בידיים שלי, איפה אתם? טוב. מי זאת רגע?